כשחקנית, אני לא מתלוננת. שיחקתי בכמעט כל הצגה, גריז, אחי בדם, ברודווי, אני שם, אך איש זאת לא ידע. אולי ראית אותי בפרנטה, ולמי שרבר הייתי מעוללה, אך אם רק אותי תרצה לראות, או סתם בקורס לזהות, תראה שיש פה בעיה. שלי ידוע על מבקרי התיאטרון, ותלסים קשר קאמרי, הבימה. שבגלות עולה לבד. לתשובה כבר רגילה. תאמר לי, וואו. אבל היום את שרה על טוב. פליז, תן לי לשיר את המלוניה, כך גם עליי קצת סיכון, זה פשוט גיהנום, סתם לשיר כל היום, תנו לשמש חץ קטן עם המנגינה, אם לא תפזמון אז תן לי בית, נמאס מאנה תרגיע ודינה. את אוקלהומה